דומה כי בשנה שחלפה נלקחנו בשבי, בשבי הטכנולוגיה. איבדנו מאונס את מעט הפרטיות הכמוסה שנותרה בחיינו. תאגידים עתירי התקדמות טכנולוגית מסוגלים לשתק מדינות באמצעות פיצוח מערכות המחשבים שלהם. לקולוניאליזם, מודל 2014, קוראים גוגל, וגוגל כמובן איננו שפוט של החלטות מועצת הביטחון למשל. יש לגוגל חיים משלו, והם משנים צורה ותוכן. עמיחי שטיין. I wondered what was where and what I was doing here. And I googled up my name. זה כבר מזמן לא מנוע החיפוש שיפתור לנו את כל הבעיות בחיים. גוגל היעיל והמהיר שכולנו מכירים איננו עוד אתר באינטרנט, הוא בדרך להיות האינטרנט. אוסטין שבטקסס זכתה להיות העיר הראשונה בעולם שבה תותקן רשת האינטרנט והסיבים המהירה של החברה. לא רק שהם הולכים להמשיך ולחפש בגוגל, אלא הם יעשו זאת באמצעות גוגל. הכל התחיל לפני 16 שנה. סרגי ברין ולארי פייג', אז סטודנטים אלמונים, הקימו סטארט-אפ במוסך הקטן הזה בקליפורניה. עכשיו הסטארט-אפ הזה עובר למוסך אחר, גדול הרבה יותר, שדה התעופה מופת בקליפורניה. מיטב המוחות של גוגל יתכננו שם כיצד להשתלט על עוד חלק מחיינו. The biggest disruptor that we're sure about is the arrival of big data and machine intelligence everywhere. So the ability to find people, to talk specifically to them, to judge them, to rank what they're doing, to decide what to do with your products, changes every business globally. המחשבים של גוגל מתחילים ללבוש צורה אנושית ומפלצתית. החברה רכשה כבר יותר מ8 חברות לפיתוח רובוטים, הגדולה שבהן בתחילת השנה, בוסטון דיינמיקס, שמייצרת, שימו לב, רובוטים לשימוש צבאי. It's a military contractor, and they have a lot of military contracts, including that big Atlas humanoid robot. And what Google have said is they will continue until the contracts have ended, but they're not intending to become military contractors. But there's many millions of dollars to be made here, and we're worried that they might continue along this path. Isn't that cute? גוגל כל כך יעירה עד שהיא רוצה שנסמוך עליה בעיניים עצומות. המכונית החשמלית שלה נוסתה בפעם הראשונה השנה על בני אדם. בסרטון התדמית הם הפגינו התלהבות, אבל יידרש עוד זמן רב עד שנוכל לתפוס תנומה ולהגיע לעבודה. There's nothing that makes you feel the least bit threatened. This is the first step for us. The opportunity for people to just move around. אבל לחבר'ה בגוגל זה לא מספיק. הם רוצים לדעת מה קורה עמוק בתוכנו. בעוד כמה שנים נבלע כדור פלא גוגלי שיספר אם חלית נפצעת או שאתה בדרך להתקף לב. You swallow a pill with the nanoparticles and they're decorated with antibodies or molecules that detect other molecules. They course through your body, and because the core of these particles are magnetic, you can call them somewhere. You can, if you look at your wrists right here, you'll see that there's these superficial veins. Just by putting a magnet there, you can trap them, and you can ask them what they saw. השרתים האלה הם מכילים את כל מה שגוגל יודעת עלינו. כל לחיצה, מכתב או תמונה נשמרים כדי לדעת אף לפנינו מה אנחנו רוצים ומתי. אבל השנה, ההגירה האובססיבית של גוגל ספגה מכה, בינתיים קלה בכנף. פסק דין תקדימי של בית המשפט של האיחוד האירופי העניק לנו סוף סוף את הזכות להישכח. כל אדם יכול עכשיו להגיש בקשה למחוק ממנוע החיפוש כל פרט מביך או מזיק שעלול להתגלות עליו. It's more and more important to really have control over what people can find about you, yet it's becoming harder and harder to do. It's almost impossible to get something removed from the web. So your best bet is to push it far down off the page and replace it with positive stuff. האיחוד האירופי לא עצר כאן. החודש הודיע כי המפלצת גוגל גדולה מדי לטעמו, והחברה נדרשת להפריד את מנוע החיפוש משאר חלקי החברה. It also has to be seen in the context of intelligence and data gathering and the power of these large tech companies to hold information about EU citizens and possibly give it up to security agencies. Now, in light of what Edward Snowden came out with last year, the European authorities are very sensitive to the privacy angle here. This is awesome. גם הגוגל גלאס, סמל הסטטוס החדש, שהיה אמור לאפשר לגוגל לדעת מה אנחנו רואים ולאן אנחנו הולכים, התקבל בהתנגדות לא קטנה, דווקא מצד הצרכנים. בעידן של חוסר פרטיות, נראה שגם לנו יש קווים אדומים. The way the person said glass when they pulled it from my face, and also
The flourish with which they destroyed glass made me suspect that it was about the device itself, not so much about getting it to sell it. It was more of a, I want to destroy this thing. We brought these glass heads together for a weekend retreat at a secluded therapy center. And then we packed that therapy center with 30 tons of dynamite. Problem solved. אחד הסעיפים בחזון המקורי של גוגל קבע, עשה דבר אחד טוב, אבל עשה אותו ממש טוב. 16 שנה אחר כך ניסחו את החזון מחדש. גוגל יכולה היום לעשות הרבה דברים, ולעשות את כולם טוב. ועם הכוח מגיע גם פיתוי גדול. צריך לקוות שדווקא על הסעיף האחרון בחזון תמשיך גוגל לשמור. זה שאומר שאפשר להרוויח כסף בלי לעשות רע.